לשמחתם של אוהדי צ'לסי, ז'וזה מוריניו הוא שוב מאמנם של הכחולים. For me, Jose is intelligent, playful and brilliant. Winner, confidence, supreme. Messiah, home and special. ראוותני ומוחצן אלה שתי תכונות מבין רבות שמתארות את הפורטוגלי, שהדעות עליו חלוקות, אבל הוא לעולם אינו משעמם. בין אוהדי סטמפורד ברידג' הוא מעורר נאמנות נדירה ואהבה, ואפשר להבין מדוע. My teams, they give everything. My teams, they fight for the crest. My teams, they fight for the club. They fight for the supporters. And being me now, I am the coach, but I am also a supporter. I'm also a season ticket holder. This is my club. They can expect from me and from my team even more passion. The way how he prepared the training and the atmosphere during the training is great. It's real hard and it's real something what you need for the game. המשימה האירופית הראשונה בכהונתו השנייה של מוריניו הייתה המפגש בסופרקאפ עם ביירן מינכן. הגמר שהתקיים לראשונה בפראג הציב את מוריניו נגד יריבו הוותיק פפ גוארדיולה. במהלך 4 עונותיו בברסלונה, גוארדיולה זכה לשבחים על סגנון משחק, מה שגרר השוואה לעבודתו של ז'וזה בריאל מדריד. There are many ways of playing football. It's the same thing of there are fantastic cars and so different cars. What do you prefer? Which car do you prefer? Why? Which football style do you prefer and why? I'm always curious to see when coaches they change from team to team. I think players dictate the style. And we can just influence them with our ideas, but our ideas are correct when we make them feel comfortable on the pitch, adapted to the way they play and to the qualities they have. המפגש בפראג היה משחק קלאסי של מוריניו נגד גוארדיולה. ביירן הייתה דומיננטית ושלטה בכדור. צ'לסי הגנה קרוב לרחבה שלה ויצאה להתקפות מתפרצות. כבר לאחר 8 דקות צ'לסי הובילה. מסירתו הראשונה של אנדרה שירלה הגיע אל פרננדו טורס שדחק את הכדור לרשת. בצד השני פרנק ריברי נעצר על ידי פטר צ'ק. אבל 2 דקות לאחר פתיחת המחצית השנייה הצרפתי הצליח להשוות עם פצצה לפינה הימנית. זה היה רחוק ממשחק ראווה, מתח גבוה. לאוסקר הייתה הזדמנות פז להחזיר את ההובלה לצ'לסי, אך פרנק למפרד פספס. 4 דקות לסיום, ברניסלב איבנוביץ' גלגל את הכדור לעבר השער, אבל הבעיטה שלו פגשה את הקורה ברמירז, רשם לעצמו הצלה שנייה. במהלך 16 המשחקים בין ז'וזה לפפ, זהו הכרטיס האדום התשיעי שקבוצתו של מוריניו סופגת. למרות האדום, צ'לסי עבדה קשה ונטלה את ההובלה באמצעות הנחישות של עדן עזר. צ'ך קיבל השראה מהאווירה הביתית ודאג לעצור את ההתקפות של ריברי ומריו מנג'וקיץ'. בדקה 121, חבי מרטינס שנכנס כמחליף השווה את התוצאה. מהלומה עבור צ'לסי, המשחק יוכרע בבעיטות הכרעה. לאחר 8 בעיטות מדויקות, השער האחרון היה של שקירי. לחץ היה גדול מדי על רומלו לוקאקו בן ה-20. הבעיטה החלשה שלו נעצרה על ידי מנואל נויר, וביירן זכתה בפעם הראשונה בסופרקאפ. ז'וזה מוריניו ראה רבות במהלך הקריירה והוא מאמין שתהיה לו עונה מוצלחת עם צ'לסי. My opinion, the best team lost. The team that deserves more to win lost. When Martinez scored the goal, I felt was undeserved, but that's football. כאשר ז'וזה מוריניו בסביבה תמיד יש דרמה. צ'לסי תמשיך לשגשג באירופה תחת מאמן פנאטי, כריזמטי ומשולהב יותר מתמיד. At this level, we don't have coaching courses, we don't have teachers. I think it's up to us to keep that passion, to keep studying and learning. And the best way to do it is
to analyze your experiences. That's why I say that the manager has to be better when he gets older. Has to be better because experiences, they teach us a lot. Older, wiser, Better.